האינסוף, זה מקום די כאוטי, נכון? אבל מה אם היה אפשר למצוא בו סדר? היום אנחנו הולכים לגלות כלי מתמטי ממש חזק שמאפשר לעשות בדיוק את זה. הכל מתחיל מהשאלה הזאת, חידה שמתמטיקאים התחבטו בה לא מעט. מתי, אם בכלל, בטוח להחליף את הסדר בין שתי פעולות כל כך בסיסיות כמו אינטגרל וסכום אינסופי? תראו, כשאנחנו מדברים על מספר סופי של דברים, האינטואיציה שלנו עובדת פיקס. לחבר שתי פונקציות ואז לעשות אינטגרל, זה בדיוק כמו לעשות אינטגרל לכל אחת ואז לחבר. אבל ברגע שהמשחק עובר למגרש של האינסוף, הכללים המוכרים האלה יכולים להישבר ובגדול. אז איך נדע מתי זה בטוח ומתי לא? הנה מפת הדרכים שלנו. נתחיל בלהבין למה האינסוף בכלל שובר את המתמטיקה. אחר כך נציג את הפתרון, את גיבור הסיפור שלנו. נראה את שני כוחות העל שלו, ובסוף נגיע לסיומת קצת מוזרה ומפתיע. יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, אז מה הבעיה בעצם? הבעיה היא שתהליכים אינסופיים יכולים ליצור תוצאות ממש לא צפויות. למשל, אפשר לקחת סדרה של פונקציות חלקות ויפות, ובגבול האינסופי שלהן לקבל פתאום פונקציה עם קפיצה, עם שבר. זה כאילו בנינו משהו מלגו חלק והתוצאה הסופית יצאה קוצנית. וכדי להתמודד עם הכאוס הזה, מתמטיקאים היו צריכים לפתח רעיון חדש, כלי רב עוצמה, שעוזר להבחין בין סוגים שונים של התקרבות לאינסוף. הכלי הזה הוא התכנסות במידה שווה. טוב, אז יש שני סוגים עיקריים של התכנסות. הסוג הראשון, שנקרא התכנסות נקודתית, הוא קצת רופף. דמיינו שכל נקודה בפונקציה רצה בנפרד אל היעד הסופי שלה. כולן יגיעו בסוף, כן, אבל כל אחת בקצב שלה. אין פה תיאום, אין עבודת צוות. התכנסות במידה שווה לעומת זאת זה כבר סיפור אחר לגמרי. כאן כל הנקודות נעות יחד, באופן מסונכרן, כמו גוף אחד. הן מתקרבות לפונקציית הגבול באותו הקצב. זו בעצם ערובה לכך שכל הפונקציה כולה מתייצבת יחד. וזה בעצם לב הרעיון. התכנסות במידה שווה אומרת משהו מאוד אינטואיטיבי. היא דורשת שהפער הכי גדול, המרחק המקסימלי, בין הפונקציות שלנו בסדרה, לבין פונקציית הגבול הסופית, הפער הזה חייב להצטמצם ולהיעלם לחלוטין. לא רק בנקודה ספציפית, אלא על פני כל התחום, בבת אחת. יופי, אז הבנו מה זה. עכשיו בואו נדבר על התכלס. מה כוח היעל הראשון שהכלי הזה נותן לנו? ובכן, הוא שומר על תכונות טובות של פונקציות, והכי חשובה ביניהן היא רציפות. וזה עניין קריטי. תחשבו על זה ככה, אם כל אבני הבניין שלנו הן פונקציות רציפות, ואם הן מתכנסות יפה, כלומר במידה שווה, אז יש לנו הבטחה שהמבנה הסופי, פונקציית הגבול, יהיה גם הוא רציף. לא יהיו הפתעות לא נעימות, לא קפיצות ולא שברים. וזה מוביל אותנו ישירות לכוח העל השני, ולמעשה לפתרון החידה המקורית שלנו. התכנסות במידה שווה היא אישור הכניסה שמאפשר לנו לעשות את מה שרצינו מההתחלה, להחליף את הסדר של פעולות אינסופיות. היישום הראשון הוא עם אינטגרלים. אם יש לנו טור של פונקציות שמתכנס במידה שווה, מותר לנו לעשות אינטגרל לכל איבר קטן בנפרד, ואז פשוט לסכום את כל התוצאות. זה הופך חישובים מסובכים להרבה יותר פשוטים. בואו נראה דוגמה קלאסית. מתחילים מהטור ההנדסי המפורסם. מכיוון שהוא מתכנס במידה שווה בתחום מסוים, מותר לנו לבצע את המהלך המנצח, לעשות אינטגרציה איבר-איבר. ומה מגלים? בום. מקבלים טור חדש לגמרי, שמייצג פונקציה אחרת לחלוטין, את פונקציית הלוגריתם הטבעי. וזה לא סתם תרגיל תיאורטי. הכלי הזה כל כך חזק, שהוא מאפשר לנו לחשב במדויק את הסכום של הטור ההרמוני המתחלף, אחת הבעיות הקלאסיות באנליזה. מתברר שהסכום הוא בדיוק לוגריתם טבעי של 2. והסיפור לא נגבר באינטגרלים. זה עובד גם בכיוון ההפוך, עם נגזרות. אפשר למצוא את הנגזרת של טור אינסופי שלם פשוט על ידי גזירה של כל איבר ואיבר בנפרד. אז שוב, אנחנו יוצאים מאותה נקודת התחלה, הטור ההנדסי. אבל הפעם, במקום אינטגרציה, אנחנו גוזרים איבר-איבר. ושוב, אנחנו מגלים טור חדש עבור פונקציה שונה לחלוטין. וכמו קודם, הטכניקה הזו פותחת לנו דלת לחישוב של סכומים שנראים ממש מסובכים, כמו למשל סכום הטור של n חלקי 2 בחזקת n. בזכות השיטה הזו, אנחנו יודעים שהסכום הזה הוא בדיוק 2. אוקיי, אז ראינו איך התכנסות במידה שווה מכניסה סדר והיגיון לעולם האינסוף. אבל היקום המתמטי עדיין מלא ביצורים מוזרים ויפהפיים שלא ממש משחקים לפי הכללים. אז בואו נחשוב על משהו מוזר. דמיינו קו שאפשר לצייר אותו ברצף, בלי להרים את העיפרון מהדף, אבל בכל נקודה ונקודה עליו יש פינה חדה, שפיץ. האם דבר כזה בכלל יכול להתקיים? ובכן,
התשובה המדהימה היא כן. פונקציה כזאת קיימת, והיא אחת הדוגמאות המפורסמות ביותר במתמטיקה. פונקציית ויירשטרס. היצור הזה הוא פשוט פלא שסותר את האינטואיציה. הוא בנוי מתור אינסופי של פונקציות קוסינוס פשוטות, הוא רציף לחלוטין, אבל הוא לא גזיר באף נקודה, בשום מקום. אין לו שיפוע מוגדר. הגרף שלו הוא פרקטל. לא משנה כמה זומין נעשה, תמיד נראה עוד ועוד שפיצים. וזה משאיר אותנו עם מחשבה לסיום. ראינו שיש לנו כלים רבי עוצמה, כמו ההתכנסות במילה שווה, כדי להשליט סדר, ובכל זאת האינסוף תמיד שומר על היכולת להפתיע. מה שמעלה את השאלה, אם פונקציות יכולות להיות כל כך מוזרות וכל כך לא אינטואיטיביות, אלו עוד פלאים מתמטיים, אלו עוד מפלצות יפהפיות, עדיין מחכות לנו שם מעבר לפינה.